שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס. הווידאו הזה הוא לא מדריך, כמו שבטח שמתם לב מהכותרת, אבל מלבד הטיפים הרגילים אני לפעמים גם מעלה סרטונים קצרים של פתיחות קופסה, אבל הפעם הבאתי מספר אביזרים של חברת יוגרי, שמתאימים לכל מק, אייפד וכמובן לאייפון. במהלך השבועות והחודשים הקרובים אני אדבר על כל אביזר בנפרד, וכבונוס אתם יכולים להשתמש בקוד קופון בלעדי לערוץ, שיזכה אתכם בהנחה במידה ותרצו לרכוש את אחד מהמוצרים. אז נתחיל בעכבר האלחוטי של יוגרי. העכבר הוא נורא נורא קל, עם עיצוב ארגונומי, ובצד שמאל יש לו אזור מכוסה בסיליקון לנוחות אחיזה. יש לו 6 כפתורים, והוא תומך בבלוטוס וגם באפשרות USB. החיסרון הוא שהעכבר הזה לא ניתן, וכדי להפעיל אותו צריך להשתמש בסוללה רגילה. בתחתית יש לו רפידות שמאפשרות לכם להשתמש בו בכל משטח, כמו זכוכית, עץ או בד, והסיבה שאני אישית אוהב את העכבר זה הרעש שלו. הוא כמעט שקט לגמרי, כאשר לוחצים על הכפתורים. לדוגמה, אם אני אשווה אותו לעכבר אחר שיש לי, תוכלו לשים לב להבדלים. אז הנה. כמו שאתם שומעים, זה הבדל עצום. לי אישית זה מאוד חשוב, כי אני עושה כל הזמן עריכות, ואני משתמש בתוכנות והרבה חלונות בו זמנית, וזה קצת מעצבן אותי שכל שנייה שאני לוחץ אני שומע את זה ממש חזק. העכבר כמובן עובד על כל מחשב Mac ו-PC, ואפשר כמובן לקשר אותו לאייפד שלכם בקלות. אני אמנם לא פרופסור לעכברים, אבל מבחינת המחיר וההנחה, זה בהחלט משתלם, במיוחד שזה מגיע מחברה טובה ואמינה כמו יוגרי. לעוד מידע על המוצר, כמו פיצ'רים ועוד מידע טכני, וכמובן לרכישה, אני אצרף לינק למוצר בתיאור הוידאו. אם תשתמשו בקוד הקופון הבלעדי שלנו, ATIPS26, תקבלו הנחה של $5 בהזמנה שלכם. וזהו, מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אם כן, אני אשמח ללייק, אז עד הוידאו הבא.